אוקיי, איך מתחילים את הוולוג הזה? אין לדעת. פשוט מתחילים. אז היי לכולם, מה שלומכם? המדינה שלנו עוברת באמת באמת ימים קשים, אבל אתם רואים, אני ורון באנרגיות יחסית חיוביות, מנסים לשמור על המורל, והחלטנו לפתוח מצלמה למרות התקופה ולתעד את מה שאנחנו הולכים לעשות היום, גם כדי להעלות את המודעות של מה שקורה סביב כל המדינה שלנו, וגם כדי לתת מוטיבציה לחיילים שלנו ולכל מי ששומר עלינו. אז מה שהולך לקרות בוולוג של היום זה כזה. אני ורון עכשיו בדרך לנמל תל אביב לאסוף חבילות אוכל, ומשם אנחנו נוסעים לנקודת איסוף שנמצאת בוולפסון. קוראים למקום הזה L1, אוקיי? זה אחד מהאנשים שמאוד קרובים אלינו מתחום ההפקות אירועים. הוא ארגן חמל ענקי שמסייע בעצם לאנשים שנמצאים כרגע בדרום, לחיילים. שם אנחנו בעצם מביאים המון מוצרים והמון דברים שארגנו לאותם האנשים. חיילים, כמובן. החיילים. זה יכול להיות אוכל, זה יכול להיות דברים קיומיים שהם צריכים כדי להמשיך לנהל את המלחמה הזו. אז אחרי נמל תל אביב אנחנו בעצם נוסעים למקום הזה, ל-L1, שם אנחנו אורזים את כל המוצרים האלה, ואז בערב כל המוצרים האלה נשלחים על ידי מסעיות למוצבים ולכל המקומות שבהן יש נקודות איסוף של חיילים. דרך אגב, לי כבר בבגאז', אולי אתם יכולים לראות, אתמול עד השעה 10 בלילה אספתי מכל מיני אנשים שקרובים לבית של דריה, כל מיני מוצרים שיכולים לעזור, וזהו. וזה מאוד מאוד חשוב לתרום לאותם החיילים, כאילו אם יש לכם גם דברים שאתם יכולים לתת, כמו נגיד משחות שיניים, גרביים, תחתונים, אז תעשו את זה. לגמרי, ושוב, חשוב לנו להדגיש שהוולוג הזה הוא לא נועד לקדם איזשהו, הוא לא מסחרי. כאילו, אם יש לכם נקודת איסוף שהיא יותר קרובה לבית שלכם, תלכו לשם. זה לא שאתם צריכים לבוא לאיפה שאנחנו נמצאים. אנחנו סך הכל מתנדבים בעוד מקום. גם אתם מוזמנים לעשות את זה וללכת לתחנת האיסוף הקרובה לביתכם ולתרום ולתת מעצמכם. זה המעט שאנחנו כאזרחים יכולים לעשות. אני אישית גם עשיתי שירות קרבי, ואני יודע על עצמי שברגע שיקראו לי וישלחו לי את ההודעה, אני מתייצב והולך לעשות את חלקי ולתת חלקי בתור מילואימניק. כרגע לא קוראים לי, אז זו הדרך היחידה שלי לעזור. ומעבר לזה, יש לנו את הכוח שלנו ואת היוטיוב שלנו כדי, אתם יודעים, לתעד את זה ולהראות את זה לכמה שיותר אנשים, וגם לכם יש את הכוח הזה ולשתף את הוולוג הזה, זה רק יעזור כדי שבאמת כל אחד ואחת בבית יקבלו את הזריקה הזו של המוטיבציה ללכת ולעזור. כי לפעמים אנחנו לא שמים לב, אנחנו מול הטלוויזיה, מול החדשות כמו חמורים, ואנחנו נכנסים עוד יותר דיכאון, וזה רק מוריד את המורל, ולהפך, אנחנו צריכים ללכת על הפוך לגמרי. אני גם מרגיש בטוח, כי יש, בוא נגיד, הנה, אפילו אפשר לראות פה מצד ימין, יש משטרה, יש אנשים שסוג של שומרים עלינו. גם לכוחות הביטחון מפוזרים כבר במדינה, ואנחנו מרגישים בטוחים במיוחד כאן במרכז. לצערנו זה לא המצב ביישובי עוטף עזה והדרום, ומה שאפשר לעשות מכאן כדי לחזק אותם שם, זה מבורך. טוב, אז אנחנו בעוד 14 דקות מגיעים לנמל תל אביב, ומשם נאסוף את הדברים, אתם איתנו ביום הזה, אנחנו לגמרי כאילו פתוחים. יש גם איזושהי הצעה לפרק שנלך להופיע ונעשה הופעה התנדבותית לילדים שהגיעו מהדרום למרכז להתארח כאן, וזהו, אנחנו ממשיכים ביום שלנו, ואנחנו נהיה איתכם בקשר כמובן ונעדכן. זה ולוג שנועד נטו להעלות את המורל, וזהו, יאללה. הבחור שלנו, שתורם פה המון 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 אוכל ודברים. הוא גם ראפר. אהלן. מה נשמע? אה, רציני. מה קורה? אה, רציני. מכיר אותך, נשמה. עידן, לא? טוב, כן. בואו לפה לאוטו הכחול. פעם סגנו יחד בסדר טלוויזיה. אז מה יש לנו כאן בעצם? יש המון דברים. יאללה, פשוט צריך להמיס, אחי. הבאתי להם עוד ג'ל רחצה. ג'ל רחצה, זה מעולה. בקבוקי מים, מעולה, אחי. יאללה, בוא נעמיס רון. איזה פחד, בחוץ, אחי, להקשיב טוב. מה שאני מסתכל על הזדדים, לראות שאף אחד לא מגיע. אחי, תצלם את זה, תראה איזה יופי, מה הם קובעים? אני מצלם גם את זה. קריות, סמיכות, וזהו. איזה מציאות, אחי? מציאות הזויה. טוב, זה באמת פיצץ את האוטו מוגזם, אחי. יאללה, סגור. מפחיד כאן. כן, מפחיד. כל הרחובות, אין אף אחד. אין אף אחד, תראו. טוב, טוב לראות אותך, אח. אח שלי, תודה רבה. עושים מעבודת קודש. אח שלי, תודה רבה רבה. תודה רבה. שמע, יפה מפחידה ממש. עם כל הצער שבדבר וחיים פה בדואליות כבר שנים, אבל עדיין מפחיד כאן. טוב, לפחות האוטו שלנו מפוצץ, אחי. יש לנו מלא ציוד להביא נקודת איסוף לגמרי. יאללה, נתראה איתכם תכף. טוב, חברים, אנחנו עוד 5 דקות מגיעים ללוקיישן עם כל הציוד שאיתנו. כבר התקשרנו לסתיו שהיא נמצאת שם. היא שלחה צוות שיעזור לנו לקחת את זה בעצם למקום עצמו ולהתחיל אריזות. אנחנו נעדכן מהאריזות. אמת לאמיתה, חברים. אני מנסה להיות אופטימי, אתה יודע? אני מנסה לצחוק. תן בדיחה לרמת המורל. בדיחה לרמת המורל, אוקיי. מה זה עכשיו המורל? לא יודע. אוקיי, חברים, איך קוראים? לא משנה. יאללה. אהלן, מה קוראים? אהלן, מה העניינים? יאללה, תביא. איזה אלופי. חברים, אנחנו הגענו ל-L1, אנחנו כאן מתחת ללוקיישן. תכף הגיע לכאן כל מיני חבר'ה שמתנדבים בעצם לעזור לנו לפרוק. תראו את הבגאז' מפוצץ באמת
מלא מלא דברים שיכולים לעזור, יש כאן גם אוכל. נראה לכם הכל. כשנגיע למעלה, נראה לכם בדיוק מה האנשים הביאו, וכמה זה חשוב. כל הכבוד לכם, חבר'ה, כל הכבוד. חברים, כל מי שיכול לתפוס, לקחת בידיים ולהראות למה. יש פה דברים. יש כאן ממש טיפה דברים. בואו מפה. מה אנחנו ניקחון? תביא לי גם. סבבה. יאללה, בואו נצא. הגענו לנקודה שבה התחילו האריזות. שימו לב איך זה נראה כאן. שימו לב לכל הקרטונים והאריזות. עם כל זה אנחנו נארוז בעצם. כאן מסדרים את כל המוצרים לפי קטגוריות. קופסאות, שימורים, אוכל. טוב חברים, הגיע לכאן צוות חדשות של ערוץ 12 כדי לסקר את כל מה שקורה כאן, הם כבר כאן שימו לב, מראיינים בעצם את כל המתנדבים. אני חייב שתבינו שכל מי שנמצא כאן זה אנשים ואזרחים שמתנדבים, אף אחד לא חייב לעשות את זה, יש כאן ילדים, נערים, יש כאן גם חיילים שהם כנראה ג'ובניקים, אבל הם באו לתת את התרומה שלהם כאן במקום לשבת בבית, זה מרגש אותי בטירוף, כאילו, אני כל כך שמח שיש לנו את הזכות לעשות את זה, ושאנחנו לא יושבים עכשיו בבית ואנחנו מתאבנים מול הטלוויזיה. תראו, הגיע עכשיו מחולה כזאת של מלא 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 דברים. בנות, מה הבאתן כאן בעצם? כל מיני שיחות, מגבות, מצעים. למשפחות וחיילים. בטורה. תראו כמה דברים הם הביאו. תראות כאן לא נגמרות. יש עוד מעט עוד כמה נגלות של דברים. יש הרבה נגלות. בטורה. אני חושבת שהעשייה פשוט היא גם סוג של ריפוי ולשמור על שפיות. אני בבית לא יכולתי להישאר בבית. כן. שימו לב רגע איך נראה החמל, סבבה? מפה הם יושבים ובעצם מדברים עם כל הבסיסים הצבאיים, עם כל המפקדים, עם כל האנשים שבאמת צריכים את אותם המוצרים האלה שאנחנו כרגע אורזים ומביאים להם. הנה, יש פה איזה אישה. את יכולה רגע לספר לי מה קורה פה בקצרה? בקצרה, ספר לי. רגע, לא מורגמת, שנייה. יש פה מרכז שמגיעים אליו המון המון תרומות מאזרחים, בעלי עסקים, דברים כאלה. כל רבע שעה, 20 דקות מגיע ציוד, ואנחנו ממיינים, אורזים ושולחים. כמה מנות של אוכל חם מגיע כרגע לחיילים עד כה? היום לדעתי 3,000. וואו, 3,000 מנות. המטבח 3,000. המטבח הזה עבד בבוקר. המטבח הזה שמה? מגשיות ענק, ארזו את זה בארגזים. לא נורמלי מה שהיה פה בבוקר. מדהים, מדהים. אנשים באמת, באמת, באמת טובים. מגיע להם הפרס הכי גדול בעולם. אוקיי, חבר'ס, אנחנו סיימנו עכשיו ב-L1 ואנחנו נוסעים ללוקיישן השני. הזדמן לנו לשמח ילדים שהגיעו מהדרום למרכז ומתארחים בנתניה, אז אנחנו בדרך לנתניה עכשיו. אני יכול לשתף אתכם שהתחילו הזקות עכשיו בירושלים, ואנחנו יודעים שכל רגע זה גם הגיע לכאן, אז אנחנו מנסים לנסוע כמה שיותר מהר כדי להגיע למרחב מוגן קרוב. כרגע אם הזקה תופסת אותנו, זה באמצע שום מקום, באמצע כביש מהיר, על כביש החוף, וזה פשוט לעשות את הנועל חירום, שזה לעצור בצד ולהשתתח על הרצפה עם ידיים על הראש. מקווה שלא תתפוס אותנו, מסתרף אלינו חבר יקר שקוראים לו ניב השכן, אתם מכירים אותו. כולנו פה נטו לתמסים טובים. הגענו חברים, רון מדבר בדיוק עם האישת קשר שלו. הנה, יוצאת אלינו עכשיו. צריכים להיות מה זה עדינים, כי יש פה מלא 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 ילדים, אוקיי? שבלי צחוק עכשיו. יש מצב שההורים שלהם נהרגו, יש מצב שזה אנשים שהמשפחות שלהם נחטפו. אחי, זה מטורף. אנשים שביומיים האחרונים ראו שחור. כן, מצב לא פשוט, ואנחנו עכשיו נתמודד איתו, ונסתכל לילדים האלה בעיניים, ונגיד להם שכל יהיה בסדר, למרות שגם אנחנו קרועי לב ושבורי לב, אבל בשביל זה באנו כדי לחזק, אז יאללה. אין כאן רק ילדים, כן? יש כאן גם בוגרים ומשפחות ותפזורת של כל מיני תושבי דרום ויישובי העוטף. יאללה, מעכשיו אני רק מצלם כדי שבאמת יהיה תיעוד לדבר הזה בצורה הכי אמיתית ואותנטית שיש. איזה מציאות הזויה, אחי. למה שפשוט נבוא לפה, אחי, ונשמח אנשים וילדים שלפני רגע הם ראו חטיפות מול העיניים, אחי, ורצח מול העיניים. אתה קולט כאילו איזה הזוי זה? קשוח מאוד מאוד מאוד. היי, בן, היי מאוד. היי, מה שלומך? בעברי אחות שלי. בסדר גודל של כמה אנשים מדובר? כמה? יש פה 250 איש, אבל תכלס ילדים 40. מאיפה הגיעו לפה הילדים? גם מהדרום וגם כמה משפחות מהצפון. בוא נפרגן גם למקום שמארח, כאילו, איך קוראים למקום הזה? אליאם. זה בעצם מחצניות כאלה, בית מלון שמארח ונותן מעצמו בהתנדבות מלאה. אמן. שימו לב שכל מי שיכול נותן קצת, ואז נוצר בעצם תרכובת. זה פאזל כזה שמייצר מציאות אחרת לכל תושבי הדרום. תודה. היי. כפר לך, אתה יכול לזרום איתו שהוא אשכה הקטן החורג? אבל איך, תראה איך הוא נראה. לא, לא נורא, לא נורא. ילדים כבר האמינו, אח שלי, הקטן החורג. כן, החורג. אני בבלוג של בזידי. יא רבי, איזה מצלמה. נראה, נראה איזה מצלמה חללית. תגיד משהו מעניין. מה אתה רוצה שאני אגיד? לא, משהו. וואלה, מצלמה חללית בספר תורה, אפשר לטוס איתה לאמסטרדם. כל הכבוד, אלוף. תודה, זילי, תודה רבה. זילי, איזה ברכה, אחי. כן, אנחנו נעשה את הכל, אבל קודם כל בואו נראה. באתי לכאן כדי להראות לכם חיוך, כל מי שרוצה סל, כאילו אין פה באמת תנאים לעשות לכם הופעה, אז אנחנו לא רוצים, אני לא רוצה סתם שתראו משהו שהוא לא אפוי עד הסוף, אז אנחנו נעשה את זה במתכונת קצת שונה. אני קודם כל רוצה להצטלם עם כולכם, שלכל אחד יהיה איזה מזכירת קטנה מהיום הזה, ומשהו שככה תוכלו להסתכל עליו אחרי זה בערב ולהגיד איזה כיף. וגם לי זה בעצם המון המון כיף עם כולכם.
כל תמונה כזאת, תודה רבה חמוד שלי, את הנסיך. כולכם נסיכים וכולכם ילדים טובים, ובשבילנו זה זכות ענקית, כמו שאמרתי בהתחלה, להיות כאן. בוא נעשה איזה שיר אחד לנסיך. רגע, רגע, לפני השיר, בגלל שזה מתכון מאוד מצומצמת, יש פה אופציה לילדים, אוקיי? כן. לעשרה ילדים פשוט לשאול שאלה אחת ואתה תענה עליהם. אוקיי, אתם רוצים שנעשה את זה? אני שלכם, כאילו, תעשו מה שאתם רוצים. אתם רוצים שנעשה את זה במתכונת של שאלות תשובות? בהצבעה אני אקרא לכם, שאלו איזה שאלה שאתם רוצים, אני אענה לכם על זה. אחרי זה נבצע איזה שיר ביחד, נעשה כמה תמונות ואנחנו נמשיך למקודה הבאה. אוקיי? אז הנה יש פה אותה. יאללה, בואי, מאמי. בואי. תעשו לה כפיים, אני מתרגש את זה. שלום, איך קוראים לך? אופרי. אופרי, ומאיפה את? מנתניה. מנתניה, את חלק מהמארחים, נכון? כן. את מקומית, אוקיי. אופרי, שאלה שלך. בן כמה אתה? בן כמה אני? תנחשי. 23. וואי וואי וואי, זה מעליב. אני בן 27. כן, כל מי שבא שיבוא עם טלפון פתוח, שגם נעשה תמונה על הדרך. כרגע הקהל יודע שאתה רק בן 27. רון, אפשר להתחתן איתך? בטח, לא נעשה תמונה. לא, אבל זה המצלמה שלי, אתה צריך את הטלפון שלך. אוקיי חברים, סיימנו כאן במלון אל ים. היה לנו מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד כיף לפגוש את כל הילדים. אפילו הצטלמו עם ניב, עשו איתו סלפי. האמת, אני בהתחלה הייתי קצת נגד הוולוג הזה, כי אני חושב שכשעושים מעשים טובים לא צריך לצלם, אבל בן אחרי זה אמר לי שסוף יש אנשים שצופים בבית. יש לנו כוח ואנחנו צריכים לנצל אותו לטובה, וזה לא שעכשיו זייפנו משהו. באנו ועשינו את הכי אותנטי שיש ותיעדנו את זה בשביל שאנשים יראו שאפשר גם לשמוח בתקופה כזאת, ויש אנשים שעושים טוב וצריכים לשים עליהם מרקר, על האנשים האלה. יש פה אנשים אחרים, מלאכים שמארחים, כאילו הבעלים של המלון הזה הוא מארח משפחות מהדרום ונותן את זה בחינם לגמרי. מקודש. זה ולוג שהוא נועד נטו להראות שיש לנו אנשים במדינה שהם באים לתרום ולתת, ויש אנשים שצריכים את זה ומקבלים את זה. זה באמת באמת מרגש, באמת מרגש, וכל דבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות, להעלות לאנשים את המורל, תעשו. זה יכול להיות וואטסאפ, הודעת תמיכה, וזה יכול להגיע לממדים של לארח אצלכם בבית, כל דבר כזה הוא פשוט נותן לגיטימציה לאנשים ולסובבים אתכם להמשיך, וכמו מדורה, אתה יודע, מישהו עושה משהו קטן טוב, בוא נחייך מאחורי המצלמה, ולא יכול להתרכז. יש לו בעיות נפשיות. אבל באמת, תעשו מעשים טובים, זה הזמן, זה היופי בעם שלנו. טוב חברים, הוולוג הזה די הגיע לסיומו. הרגע עצרנו בסופר כדי לקנות גם כמה דברים למשפחות שלנו, קצת חטיפים, קצת שתייה קלה. תשמרו על עצמכם, אני רוצה למסור את החיזוק שלי קודם כל לתושבי הדרום ולכל מי שחווה את המלחמה הזאת בצורה, בוולום קצת יותר גבוה מאיתנו, מהמרכז. בערוץ לא יעלו ולוגים באופן סדיר, אנחנו באמת נהיה תוך כדי תנועה ונבין מה קורה עם המדינה שלנו, וקודם כל בראש ובראשונה זה לנצח את המלחמה הזאת ושהרוח תעבור והסערה תעבור, רק אז אנחנו נבין איך אפשר לחזור לשגרה. קיבלתי המון הודעות מכם על זה שאתם רוצים שנעלה ולוגים מבדרים ומשעשעים למען ולשם מעלת המורל. אני יכול להגיד לכם שאני חושב שזו החלטה לא נכונה לעשות את זה, זה לא תקופה מתאימה בזמן שיש לנו חיילים ברצועה שנלחמים את מלחמת הקיום של המדינה שלנו, זה לא הזמן לעשות את זה. אם נרגיש שמשהו משתנה ונחליט לעלות, אנחנו נעדכן אתכם גם כאן וגם ברשתות שיעלו ולוגים. עד אז אנחנו נהיה בקשר באמת ברשתות, וזהו. פעם ראשונה נראה לי בשנתיים האחרונות שאני לא אגיד כל שני וחמישי ולוג, כי אני לא יודע מתי יעלו ולוגים, אבל שמרו לעצמכם תהיו חזקים, כי רק ביחד אנחנו נצליח לנצח את הדבר הזה כעם חזק ומאוחד.